לממשלת ישראל. התיישבות היא לא מילה גסה, היא תפארת. ממתי אני צריכה להתנצל על זה שאני בעד יישוב הארץ? ממתי אני צריכה להתנצל על זה שאני חושבת שהתיישבות היא קודם כל ביטחון? ממתי אני צריכה להתנצל על זה שהאתוס של האויב שלי, כפי שחלד משעל אמר רק שבוע שעבר, חלד משעל התראיין שבוע שעבר, וואו, שאלתי את עצמי איך יכול להיות שלא מורידים אותו באותו יום. ככה שאלתי, אמרתי, למה לא נותנים פקודה לחסל את אמר חלד משעל הזה? חלד משעל אמר שהוא מדבר בשם כל הפלסטינים שאומרים שבין הנהר לים ובין הצפון למפרץ עקבה יש מדינה אחת והיא פלסטין. אז על מה אתם רוצים ממני? אני צריכה לדבר לאויב בשפה שלו. הוא מבין רק אל ארד. הוא מבין פגיעה באדמה. אם אני רוצה תמונת ניצחון במלחמת הקיום הזו שנגזרה עליי, אז אני צריכה לפגוע באדמת האויב. אני צריכה להשתלט לו על אדמה. לא, ולא אמרתי על כל עזה. רציתי להגיד על כל עזה, אבל לא אמרתי. אמרתי שחלק ממטרות הלחימה חייבות להיות השתלטות, כיבוש, יישוב צפון הרצועה. אחרת לא תהיה לנו כאן זכות קיום. הם עשו לנו כאן תופת. הם הביאו עלינו שואה. טבחו בנו, רצחו בנו. אם אנחנו נהרוג בהם ואנחנו מחסלים אותם, כי הצבא עושה פעולות הירואיות, הירואיות בעזה. אבל עם כל הכבוד, לא יכול להיות מצב שאני אצטרך לחשוב שהמילה התיישבות היא מחוללת, והמילה כיבוש היא מחוללת. יש לי חדשות לאויב שלי. יש פה בעם הזה רוב להתיישבות בצפון הרצועה, לתפארת מדינת ישראל, לתפארת כוחה של מדינת ישראל, להשבת עוצמתה של מדינת ישראל. ולכן אני אשמח ואצהל בכל רגע נתון, גם בכאב וגם בצער. תודה כי רבה. הצער המפקה הזה, אותו אנחנו נוכל לרפא בהתיישבות בצפון הרצועה. לא ארכין את ראשי, אמן, תודה רבה. לא ארכין את ראשי בעניין הזה.